הפחים של וולט שעלתה עם הספקה לירושלים. כמה אבדות, שני פתאי, שלושה סלופי ג'ו, וכל הרטבים. פחים את הסכל שלא מגיעים. הרטבים. ריינה, לאין גולדה, קבלו מסיכת גולדה. אוי, יש לו לנשוב עם המסיכה הזו. תראה, היה לא פשוט כל הקטע של הזוגיות. להיות כל הזמן אחד עם השני, זה קשוח. אבל בסדר, עכשיו שזה נגמר, אפשר עוד פעם להיפגש עם... שיט. זה בלתי אפשרי לעשות ככה השואה. זה פעם גבלס בבידוד, פעם הימלר בבידוד, פעם אייכמן בבידוד. זה לא מתקדם. אז שהצלחתי לשמור על בידוד, וכל החיות היו עם תו ירוק, והכל מחוסן, והכל כמו שצריך, היונה חוזרת מאומתת. נו, עכשיו צריך להתחיל את כל המבול הזה מההתחלה. מה עשיתי כשהייתי בבידוד? יום-יום תלשתי מהלוח הדף. יום ראשון הייתי עצוב, יום שני הייתי שמח, יום שלישי הגיעה התוצאה של ה-PCR, אז יצאתי כבר מהבידוד.